לא נתן לי את הסיסמה של האייפון. לא, דלית. להיפרד? להיפרד, להיפרד. כן? דלית, יש לה מה להסתיר. יש? אחי אחד, אוהב את הווייבים האלה? התחלת? מה קורה, זוגים יקרים? פרק חדש של 4 בלילה. אני רוצה להיפרד מחברה שלי. יצאתי לבדוק מה הדרך הכי טובה. בואו איתי. הכי טוב, זה הלכת למסיבה, להכיר קצת בחורות, עניינים, לשתות, כמו שצריך. לעלות לסטורי רק כשאני עם בחורות וכלב, היא תביא את הרמז. רק לסטורי. של חברה שהתקנה. אתה בן פ... אבל סלבה. תראה לי? חוארץ, אחת עשית. מי נפרד ממי? ביחד, הדדי. איזה ביחד, זה השקר של כולם, נפרדנו ביחד. אם הוא נפרד ממך, זה ביחד, אבל אם את נפרדת ממנו, אז את נפרדת ממנו. מי נפרד ממי? הוא ממני. או, סוף סוף בחורה, כן, תלמדי, את רואה? הוא יראה את זה אחרי זה. הוא יראה, יש מצב. תנצי את זה לטובה, מה? שיקנה קצת. תקנה. אחרי שנה נפרדתם בטלפון. לא, זה לא ככה. כמה זמן אתם ביחד? לא, היינו גם שנה. רגע. היינו ביחד, אני ביחד. עכשיו הכל מוכן. בתכלס היא נפרדה ממני, אבל בוא נגיד בשביל הסרטון שאני נפרדתי ממני. אין בעיה. בלי קנקס. כן? יש חבר. היא יותר מעניינת כרגע? כן, אני רווק דרך אגב. כן, יופי. יאללה, יאללה, בואו בנות. יאללה. הלך פעם חבר? הנה חבר שלי. זה חבר שלך? שימו לב באיזו דרך אלגנטית טייפתי מן הטייל ששמעתי שיש לך חבר. הנה חבר שלי. זה חבר שלך? כן. ופעם היה לך בעבר? לא. לא? ליאור. ו? ליאור. ו? ליאור. ליאור. בוואטסאפ? לא, ב-SMS, השקיע את השקל בחצי. מה היא כתבה לך? זה לא אני, זה אתה. ואיך הגבת? זה לא את, זה אני. שומע, זה לא מסתדר, אתה פה, אני שם, ביי. כן. הוא היה סיני? שתינו כזה החלטנו. זה בגלל שהוא היה סיני חרה. מה? נודרת ש... אני אומר, לפני שאתם באים לתת נשיקה רטובה אבל יפה כזו, אתה בא, נותן איזה סמוכתה כזה מתוך האף ובולע אותה. כאילו אם אני רוצה להיפרד ממנה, אז לגרום לה להיפרד ממני. בדיוק. זה הודעה. הודעה? מה נסגר? כמה זמן הייתם ביחד? חצי שנה. זה די כאילו לא בסדר לחצי שנה. אני מקווה שלכן יש סיפורים מעניינים. לי יש. כן. הייתי. איך הוא נפרד ממך? לא, אני נפרדתי ממנו. כן. לא, באמת, אמרתי לו, נפגשתי איתו, אמרתי לו שאני לא רוצה אותו יותר. זהו. שיקורה רצחה? אני באמת שלום. הוא אמר לי, יבד זו... חברה שלי לא מענת אותי יותר. איך זה יכול להיות? יכול להיות! שמי, אנחנו כבר שנה בשמונה. אני לא הייתי נותן. היית מת. רוצה קטע מבויים בהגזמה, אחי? אז שאני עושה לך ככה, אתה נכנס ואת צועקת, יו, זה אקס שלי. טוב, יאללה. איך נפרד ממנו? בטלפון. בטלפון? מי זה? נו, איפה הטקסט שלך? אדם שהיא שחקנית. בת כמה את? 20. שקרנית, עם 16 וחצי, פי הקטנה. אז ב-16 וחצי, לא נכנסת לי לסרטון. 19, בסדר. אבל לא נפרדתי ממנו בהודעה, אני חיבדתי אותו, באתי, ישבתי איתו אחד אחד. נפרדה, אחי, בשיחת טלפון קטנה. וואלה, אמרה לי, אחי, שאני יותר מדי אוהב, רגיש, בחור טוב, וזהו. אבל נפרדתי ממנו בהודעה. הרבה, בראשון. לא בהודעה. טוב, יאללה, בואו נעשה סרטון, נגרום לה לקנא לסטורי. יש לך טיפ לתת לקהל? תהיו בני סרט, הכי טוב. לא להראות אהבה. לא להראות אהבה. בנות לא נמשכות לזה. לא, תראה להם אני יחס קשה וזה, והם יאהבו את זה יותר. בצער, תיפרדו ב-SMS, הכי טוב. הכי קל, SMS, מותר את כל הבעיות מסביב. Yeah, that way. יאללה, תודה רבה, אחי. הלוואי שהיא תמות, אני אומר לך. תודה שצפיתם בסרטון, אל תשכחו להשאיר לייק, אם לא עקבתם אחרי הערוץ, זה הזמן, ולהפעיל פעמון. אני זוג באינסטגרם, ניפגש בפרק הבא.